העתיד של עולם המחשוב, JPC, ספקית פתרונות המחשוב מבוסס השרת המתקדמים ביותר בעולם. החשבונייה הראשונה הומצאה לפני כ-700 שנה. לקח 650 שנים נוספות לפתח את מחשב ה-PC הראשון. בשנת 2006 השיקה חברת JPC טכנולוגיה מהפכנית של מחשב המוטמע בשקע רשת. מעל לעשור שאנו עדים לחזרה גלובלית של ארגונים למודל מחשוב מבוסס שרת. תחנות הקצה מאפשרות למשתמש לגשת למידע ולהריץ תוכנות המותקנות בשרת המרכזי. אין שימוש במשאבי מחשב מקומיים, ומכאן שאין צורך במחשב PC. כיום, השימוש ב-PC כתחנת קצה הינו בזבזני, יקר ומעמיס על הארגון בכל הקשור לזמן ועלויות החזקה, שדרוג, כוח אדם טכני, זמני השבתה במקרה של תקלה וחשיפת הארגון לפרצות אבטחה, וירוסים וזליגת מידע. תחנות הקצה של JackPC מאובטחות, נשלטות מרחוק וניתנות לפריסה והחלפה קלים ומהירים. עם מוצרי החברה נמנים מחשבי ה-JackPC, תחנת קצה המוטמעת בתוך שקע רשת, ניזונה ממתח רשת Power over Ethernet, ומאפשרת שימוש בתשתית קיימת לפריסה מהירה של מחשבים למאות ואלפי משתמשים. אקסטרים PC הינו הגרסה השולחנית של מחשבי JackPC. תחנות קצה אלו מגיעות במגוון דגמים, כולל תמיכה בריבוי מסכים וסביבות הדורשות רמות אבטחה גבוהות, כגון שימוש בכרטיסים חכמים ועבודה בסביבת רשת אופטית מוצפנת. באמצעות תוכנת השליטה המתקדמת, Excalibur Global, ניתן לשלוט מנקודה מרכזית אחת באלפי ועשרות אלפי תחנות קצה בארגון, ללא תלות במיקומן הפיזי. מנהל המחשוב הארגוני יכול לשלוט, לאפיין, להתאים תוכנות ולשנות הרשאות משתמשים בכל תחנת קצה בשליטה מרחוק, ללא צורך בגישה פיזית למחשב. שליטה מרכזית זו תורמת לרמת אבטחה גבוהה בארגון על ידי מניעת הסיכונים של שימושים לא מורשים והחדרת וירוסים, כמו גם ליעילות וחיסכון כספי ניכר. שווקי היעד של החברה הינם ארגונים שונים, כגון מוסדות פיננסיים, בתי חולים, מוסדות חינוך, חברות ביטחוניות, ארגונים ממשלתיים ומוניציפליים ברחבי העולם. ל-JackPC שותפות אסטרטגית עם חברת דל העולמית לשיווק קו מוצרי JackPC. בנוסף, מאפשר JackPC לחברות התקשורת לספק פתרון כולל של תקשורת, טלפוניה, מחשוב וגישה לאינטרנט, ולהציע חבילה אטרקטיבית לצרכן הביתי והעסקי. מוצרי JackPC זוכים באופן קבוע לסקירות, תשבוכות ופרסים מאת הגופים המובילים בעולם. במחקר בלתי תלוי שערכה ממשלת שוודיה, זכה הפתרון המושלם של JackPC במקום הראשון בפער משמעותי על המתחרים. יכולות האבטחה המתקדמות של מוצרי JackPC הביאו להתקנות רבות בארגונים ביטחוניים ומדיניים רגישים ברחבי העולם. עם לקוחות JackPC נמנים ארגונים בינלאומיים, כגון בנקים, בתי חולים, ארגונים ביטחוניים וארגונים רב-לאומיים. JackPC, העתיד כבר כאן.